גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לוודג' המחזמר! אמורה לשתות רע, על הבמה. טיפה אחת מזה והכל נגמר. אני לא אתן לזה לקרות. אני לא אפגע בחטא. אני יכולה לסמוך עליך. אני רוצה שניפרד. שיו, איזה הקלה. באתי להציל אותך מהחוטפים. אף אחד לא יציל אותי אף פעם. דרך אגב, מה את בכלל עושה פה? שאף אחד לא יזוז, זו חטיפה! אני הייתי צריכה מההתחלה לספר לך מי אני, אבל... אבל הסתרתי והסתפחתי ו... בכל מקרה. אתה האחד שלי, שחר.